1, 2, 3, 4, 5. קצין בכיר בגזרה זו, אני מתחיל מחדש, 1, 2, 3, 4, 5. קצין בכיר בגזרה הצפונית מסר לי לפני שעה קלה כי כוחותינו שולטים בכל הגזרה עד קו התעלה פרט למובלעת שיצרו המצרים בקנטרה. אבדותיהם רבות ויש עומדים אותם באלפים רבים, ביניהם כשני גדודי קומנדו שהוחדרו במסוקים ביום הראשון לקרב. עם זאת, כדי להבין את עצמת הקרב שהיה כאן היום להדיפת הכוחות המצריים, הנה לכם הערכה גסה של הכוחות שהם החדירו לגזרה זו בלבד. 4 חטיבות רגלים ושתי חטיבות שריון. להוציא כמובן את יחידות הקומנדו. כוחותינו עסקו היום בניקוי האזור, כשעיקר המאמץ מופנה להשמיד את כוחות החי"ר. הקרב התנהל בדיוק מה שכן המצרים החדירו לאזור טילי שמל למאות. עם זאת, סיפורי הקרב הגדולים שייכים ליום הראשון של הלחימה. מדי פעם אתה שומע מחיילים שפונו מן הקו הראשון סיפורי גבורה מסמרי שיער, למשל טנק אחד שחיסל בעצמו 17 טנקים מצריים, או טנק ישראלי פגוע שנתקל ביחידת קומנדו מצרית ודרס אותה בשרשרותיו, הרג כ-60 מהם, או אותו מעוז ובו עשרות חיילים שהצליח במשך 24 שעות לעצור התקפה של שתי חטיבות שריון מצריות. החיילים מספרים כי המצרים תקפו אותם בגלים ולא להתחשב באבדותיהם, סירה אחרי סירה, גל אחרי גל. הרגנו כמה עשרות, מספר אחד החיילים, ועשרות אחרות באו במקומם. חיילי קומנדו מצרים שנשבו סיפרו סיפור שהוא משמעותי בהקשר זה. הם לא קיבלו שום תדריך לפני הקרב, אלא לתקוף מטרה ישראלית כלשהי. שום יעד לא ניתן להם, שום מטרה, שום הנחיות, רק לעבור לצד השני. כאן זאב כהן. לידי נמצא הרב הראשי, הרב גורן. הרב גורן, אתה הסתובבת ביחידות צה"ל. איזה רוח מצאת בקרב החיילים? אני שמחתי מאוד לראות שהמורל הוא גבוה מאוד. יש להם אמונה וביטחון בכוחו של צה"ל ובסוף הניצחון שלנו. אני חושב שזוהי התגלית בשבילי הגדולה והחשובה ביותר. אותם אנשים, מהם די מבוגרים, בעלי משפחות גדולות, נסו לשדות הקרב בשמחה עילאית ומתוך רגש ואמונה של ביטחון בכוחו וברוחו של עם ישראל וצדקתו של צבא הגנה לישראל למען הגנת חיי העם והמולדת. ראיתי תופעות די מעניינות כאשר רבים מן החיילים כשראו אותי שלפו מכיסיהם תפילות היציאה לקרב שקיבלו עוד במלחמת ששת הימים והראו לי את החתימה שלי על התפילות הללו. כשנפגשנו כולנו התחלנו להתפלל מחדש ולהתברך, ואני חושב שזוהי תופעה אשר אנחנו כולנו, עם כולו, צריך להתברך עליו בבניו, בחייליו, בלוחמיו ובמגיניו. ואני בטוח שאם אלה הם חיילינו, סוף ניצחוננו לבוא מהר מאוד.